אבל יש רגעים שאותם חוויתי היום שבשבילהם שווה הכל. והרגע הזה היה על הצעת החוק של הענקת אזרחות כבוד לחללי מערכות ישראל שאושר שלשום ביום שני במליאה, והבאתי את זה כבר היום לדיון ולהצבעה. והרגעים האלה הם רגעים מרגשים, והם נופלים בזכותנו, לזכות שלנו. ואמרתי שמגלגלים זכות על ידי זכאי, ומי שקידמו את זה זיכו אותנו בדבר הזה, ואני תכף אפרט. הסיפור שלנו, אומנם הצעת חוק היא הצעת חוק כללית, אבל הסיפור מתחיל מסיפור אישי. אלי ולנטין גנסיה, השם ייקום דמו, אמן, חייל בודד, היה לוחם בחטיבת הצנחנים מגדוד 890, נפל בשביעי באוקטובר במהלך קרבות להצלת תושבי קיבוץ בארי. בגיל 22 אלי, השם ייקום דמו, הגיע לבד לארץ בהחלטה אישית שלו מהעיר מונפליה, תתקן אותי, יוס, מונפליה שבצרפת, בן יחיד עם אחות, בן ובת, בן יחיד להוריו, והחליט להתגייס לשירות קרבי ומשמעותי בצה"ל. הוא החל תוך כדי השירות את הליך העלייה, אך נפל בקרב בבארי לפני שהשלים את תהליך העלייה שלו, לפני שהספיק להגשים את החלום שלו להפוך לאזרח ישראלי מן המניין. הסיפור הזה ששמענו היום בוועדה מבן דודו שנמצא איתנו כאן, יונתן מולינה, שנמצא כאן, ותודה שאתה מכבד אותנו, שהוא היה משפחה קטנה, בן דוד אהוב שקשור היה איתו באבותות האהבה ושימש לו גם כאח, כחבר ודוגמה,